שלום עדי שלך, היכן אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים עכשיו במרכז האומנויות שליד מוזיאון חיפה לאומנות. התחלתי לעבוד במוזיאון חיפה כעוזרת עוצרת במחלקה לאומנות, ומכאן נפתחה הדלת עבורי לעולם של החינוך במוזיאונים, והיום אני מנהלת את המרכז לחינוך של מוזיאוני חיפה, ואני עוצרת את התערוכות הפעילות כאן במרכז האומנויות. אני בוחרת את העבודות לתערוכה על פי הנושא שאני בוחרת בו. אני מחפשת אומנים שהעבודה שלהם היא משמעותית בתחום, שיש להם מה להגיד, שהם עובדים ומשתמשים בחומר בצורה מעניינת. ולפי זה אני בוחרת את האומנים. האומנים שמציגים כאן בתערוכה הם אומנים מובילים בארץ בתחום של היציקה, הם מומחים בתחומם, ואני חושבת שהעבודות שלהם מעניינות, ומתוך זה אני בוחרת. התערוכה הזאת עוסקת בנושא של אומנות שנוצרת בתהליכי יציקה. מאוד עניין אותי התהליך שיצירות אומנות עוברות כשהן נוצרות ביציקה, מכיוון שזה תהליך מאוד מורכב. האומן משתמש בתבניות, החומר שהוא עובד בו עובר טרנספורמציה מחומר נוזלי לחומר מוצק. יש הרבה מעברים מפוזיטיב לנגטיב. האומן צריך להפעיל את הדמיון שלו, איך העבודה תתקבל בסוף. והעבודות נוצרות במגוון מאוד גדול של חומרים. זה לא חומר אחד, אלא חלק מהאומנים עובדים בגבס וחלק בחימר, חלק בברונזה, שזה טכניקה מסורתית, והרבה מהאומנים עובדים גם עם חומרים מאוד מתקדמים של יציקות פולימרים. ומה שעניין אותי זה איך העיסוק הזה בחומריות ובתהליכים שהחומר עובר, הם מדברים על העולם שבו אנחנו חיים, על המעמד של החומר בעולם שלנו, על טרנספורמציות שמתרחשות בתרבות החומרית שלנו, וזה מה שעניין אותי בתערוכה. מה שמייחד את התערוכות שלנו זה שהן תערוכות שיש בהן מימד לימודי. וכשאנחנו עוסקים בנושא מסוים, ובמקרה הזה הנושא של היציקה, מאוד חשוב לנו שהילדים גם יפגשו את היצירות ויתבוננו בהן, ויעלו שאלות מול היצירות, וגם שיתנסו באופן מעשי. כשאנחנו רוצים לספר להם איך עבודה נוצרת ביציקה, אנחנו רוצים שהם לפחות חלק מהתהליך ירגישו בעצמם. אם אנחנו משתמשים במושג כמו פוזיטיב ונגטיב, זה מושג מופשט ואפילו מילים לועזיות, אבל ברגע שמשתמשים בזה באופן פעיל, מטביעים בתבניות של חול או בחימר, אז הדברים נעשים יותר מוחשיים והם מתנסים בעצמם. ואומנות זה, כן, הם לומדים מזה על התהליך, ואומנות זה גם מדיום שהוא רב חושי, יש בו חוש של ראייה שפועל מאוד חזק, אבל גם הידיים והמישוש והריח והמגע, ולכל אלה יש השפעה כשעוסקים באומנות, וחשוב לנו שהם יחשפו ויתנסו. בתערוכה הזאת, אני חושבת, היא כולה בתלת מימד, ומבחינה זאת המרחב שלה הוא שונה. בדרך כלל את פינות היצירה אני שילבתי בתוך התערוכה. אנשים יכלו להתבונן וליצור באותו מרחב. וכאן העבודות הן תלת מימדיות, הן תופסות הרבה יותר מרחב בחלל, הן מאוד עדינות וחשוב לשמור עליהן, והוצאנו את הפעילות לתוך הסדנה הזאת. עכשיו, קרה פה משהו נורא יפה, כי הילדים עובדים בסטודיו מקצועי לקרמיקה, וכל תחנות היצירה הן כאן בתוך החדר הזה של הסטודיו המקצועי, ליד תנור קרמיקה מקצועי ואובניים מקצועיות, אז התחושה היא של עבודה בתוך סדנה.
והמדריכות שלנו הדריכו אותן כאן, ונדרשת כמובן, בגלל שזה שימוש בטכנולוגיות של יציקה, נדרשת הדרכה מקצועית, וככה יש הרגשה של התמקצעות עם התערוכה הזאת מבחינת הפעילות לילדים. הרעיון לשלב מדפסת תלת מימד בא מתוך המחשבה שהיום אנחנו בנקודה נורא מעניינת בזמן, כי יש המצאה טכנולוגית שיש לנו הרגשה שהולכת לשנות את תהליכי הייצור של מוצרים וחפצים בעולם, לאו דווקא אומנות, אבל בכלל היום שניתן בעצם לסרוק חפץ ולשכפל אותו ולהמיר אותו לחומר אחר, זה מאוד מעניין, זה מתכתב בעצם עם התהליכים שגם מתרחשים פה בתערוכה, כיוון שכשאומנית למשל יוצקת איברים של הגוף, אז יד יכולה פתאום להפוך להיות ליד שנראית נורא נורא אמיתית, אבל היא עשויה בגבס. או מן שיוצק, אלי גורריה שיוצק את התבנית של קלקר, שנראית ממש כמו קלקר, אבל היא עשויה בחומר פלסטי. והמדפסות של התלת מימד עושות משהו מאוד מאוד דומה. אבל כאן זה תהליך שאפשר יהיה בעתיד לעשות אותו, או נראה שאפשר יהיה לעשות אותו בצורה מאוד פשוטה וקלה בהדפסה, בתהליך של סריקה והדפסה. וזה מעורר המון שאלות, לאן העולם שלנו הולך מבחינה חומרית, האם כל חפץ אפשר יהיה לייצר מפלסטיק בעתיד ושהוא גם יעבוד, האם הפלסטיק יחליף את החומרים, את כל מגוון החומרים שאנחנו רואים היום ומשתמשים בהם בעולם. ורצינו קצת לפתוח ולהרחיב את השאלה הזאת של שכפול וריבוי של חפצים והחומריות של החפצים, ולאן העולם שלנו הולך מבחינה חומרית. מאוד מאוד נהננו מהעניין שגילו הילדים בתערוכה ובסדנה. אני שמחה לשמוע שהילדים נהנו. אני גם הרגשתי את זה, היה אירוע מאוד משמח וחגיגי. תודה רבה לעדי על שיתוף הפעולה ועל הרעיון היפה והמעניין. תודה לכן. שמחתי לארח אתכן.